יצאנו לבדוק מה יודעים ישראלים וישראליות על הנכבה, כי גם אחרי שהשיח על ההרס והעקירה של הפלסטינים ב-1948 נעשה רווח בחברה הישראלית, לא ברור כיצד נתפס המושג עצמו. רצינו גם לדעת מה העמדות של הציבור הישראלי על זכות השיבה של הפליטים הפלסטינים. בעיקר סקרן אותנו לגלות אם הן כה אחידות כפי שנוטים לחשוב. השאלה הראשונה שהצגנו הייתה פתוחה, מה משמעות המושג, המילה נכבה? המשמעות של המילה זה כאילו שואה. הם מתייחסים לזה ש... 48, כיבוש. לקחנו להם את האדמות שלהם. זה כזה נכבה, משהו כזה עולים לשם, פעם את החיים שלהם. אוקיי, אז אני אעזור. זה אבן כזאת גדולה. נכבה זה כאילו להתקומם, התקוממות. נכבה. יש ערבים באים, נכבה, אתם לקחו לנו המדינה וזה, אבל אני יכול להגיד אותו דבר מצרפת ומאמריקה שלקחו המדינה מאינדיאן. alors בסדר, alors אנחנו גם במצב הזה. שזה איזושהי הילולה או חגיגה ערבית בשם השם כביכול. שמעתי את המילה, אתם משמעו את זה לפחות. את המילה נכבה. שמעתם פעם אולי? לא. נכבה. לא נראה לי. יכול להיות, לא. מה, תנסה להגיד מה זה? אולי בטיול שנתי. יכול להיות שדיברו על זה. צילמנו גם ביום הבחירות. לשנת 48, נכון? עם הנכבה לפלסטינים, שהם טוענים שזה תחילת הכיבוש, אם אני לא טועה לפחות, נכון? זה כאילו העצמאות הפלסטינית. הנכבה זה היום של הערבים. חג של הערבים, לא. היום שכאילו, הכיבוש כאילו, זה אתה רוצה? מבחינת הפלסטינים, האסון שהיה להם בשנת 48 כשהם גורשו מהאדמות. הנכבה הוא המונח של ערביי ישראל בחלקם, הפלסטינאים, שמתאר את אירוע הקמת מדינת ישראל מהצד שלהם, זה השם של היום ההוא עבורם. הגירוש והבריחה של הפלסטינים זה האסון שנפל עליהם, ובעצם אפשר להגיד שאם ב-48 מה שהיהודים מתארים כמלחמת הקוממיות והשחרור, בדיוק תמונת ראי הפוכה, זה האסון שנפל על העם הפלסטיני, בעקבות זה שהוא בעצם היה צריך להיות או מגורש או לברוח מכאן. גישה של הצבא הישראלי באמת לכבוש את מדינת ישראל במקומות שלא הייתה בהם. אני יודעת שבעיקר מיהודה ושומרון, והעבירו ללוד, רמלה, אנשים. מתי אם את יכולה להגיד שאת מדברת עליו? 49. זה איך שהערבים מגדירים את יום העצמאות שלנו. בהמשך הצגנו משפט וביקשנו שישיבו אם מסכימים לו או לא. הנכבה היא מילה בערבית שמשמעותה אסון, והיא מתייחסת ליום הקמת מדינת ישראל או ליום העצמאות הישראלי. אני מסכים בצורה חלקית. אני חושב שזה אסון למי שאמר את זה. הם אמרו. הם מתייחסים ככה ליום העצמאות שלנו, בסדר? אוקיי, אבל לא מסכים. לא מסכים. אתה מבין שמה שאנחנו עצמאות? אני לא מסכים בכלל שיהיה אפשרות ערבים לשחק עם הנכבה, עם המילה נכבה. לא יודעת. אני יודע שזה מהבחינה הפלסטינית, עצמאות, כי אז החלה מלחמת העצמאות. כן, אני יודעת שנכבה זה אסון, אני זוכרת, כן, נכון עכשיו, אבל בטח שאני לא מסכימה. מבחינת הגדרה המדינה שלנו זה אסון? העצמאות שלנו והאסון שלהם, כן, לזה מתייחסים, כן. זה הם, זה לא מעניין אותנו. אני לא זוכר אם זה יום העצמאות או יום השחרור, זה אני לא זוכר. ההיגד השני הציע את ההגדרה המקובלת של המושג. נכבה היא מילה בערבית שמשמעותה אסון, והיא מתייחסת להרס ולעקירה שחוו הפלסטינים ב-1948. אבל כנראה אסון לפי איך שאתה מציג את שתי האפשרויות. זה נכון, זה אסון. בגדול זה המילה. אוקיי. את האופציה הראשונה? מה? השנייה? מה את חושבת מהן? זה יותר הראשונה או השנייה? השנייה.
לא? כן. שתי הגדרות, יש כאלה שתופסים אותם. אנחנו לא. הם רצו פשוט לגרש אותנו לים, וזהו. בפרט שהים כל כך זה טוב. מה שממשיכים לרצות, בסדר. אנחנו צריכים ללמוד לשחות, זה הכול. לא, חס וחלילה, לא נגיע לזה. גם לא, נראה לי. לא. מרגישה בוגה. אני חושבת שזה יכול להיות. כן. יכול להיות גם. האם את מסכימה להגדרה הזאת, לא מסכימה או לא יודעת? מסכימה. נראה לי שזו מבחינת הפלסטינים ההגדרה למה שזה קרה. כן, מה שהם חושבים, כן. כן, מסכים. בעיקרון אני לא יודעת מה ההגדרה הספציפית של המילה, אבל בעיקרון כן, אני מסכימה כאילו. כיצד מסבירים הישראלים והישראליות את הירידה המשמעותית במספר הפלסטינים שחיו בארץ בסוף 1948 לעומת בראשית אותה שנה? הצענו 3 גורמים וביקשנו שיציינו את המשמעותי ביותר מביניהם. האם היו אלה הוראות מנהיגיהם לעזוב את הארץ? האם הם ברחו מפחד וישראל מנעה מהם לשוב? או האם גורשו הפלסטינים בידי כוחות ישראליים? ברחו ולא חזרו מפחד, ככה אני חושבת, אבל היה להם אולי יותר טוב במקום אחר. גם, לא? שילוב של כל הגורמים. השני והשלישי ביחד. כן, גרשו אותם. אולי חיפשו במדינות ערב חיים אחרים יותר טובים. פחדו, אז ברחו, ואחר כך ישראל עמדה להם לחזור. אני חושב שהם גורשו. על ידי ישראל? כן, ולא נתנו להם לחזור. הם הלכו מפה, בגלל הם היו מפחד ממלחמות וכל הדברים. זה לא הולך לעשות המדינה ככה, אבל אנחנו לא עושים כשהם הולכים. זה לא העבודה שלנו. זה בעיקר שילוב של שני הגורמים האחרונים שאמרת. הם חוו פה לא מעט מלחמות ולא מעט השמדה והשתלטות מסיבית וטוטלית על הבתים שלהם בצורה, מצטער על ההשוואה קצת קיצונית, כן? אבל בצורה לא רחוקה מדי מיהודי גרמניה בשנים הראשונות של המלחמה. נשמע לי כמו 2 ו-3. שולב כזה. הם פשוט גורשו כחלק מהמלחמה. אני חושב שהם טוענים שהם גורשו על ידי כוחות ישראלים. האמת היא שזה כל התשובות נכונות, אבל גם אלה שברחו, למשל אחרי דיר יאסין, אחרי הטבח שהאצ"ל והלח"י ביצעו בדיר יאסין, גם אלה שכביכול טוענים שברחו, חלק מהם ברחו מפחד, בגלל שהם ראו מה עוללו לפלסטינים בכפרים אחרים. הם גורשו על ידי ישראל. זה מה שקרה בפועל. זה הכל ביחד. ובהמשך לכך, האם יש לישראל חלק בהיווצרות בעיית הפליטים? יש. לא. את? ישראל צריכה להכיר, אבל הפתרון לעולם לא יהיה השטחים של מדינת ישראל. כן. כן, להקים אחרת, כן? האם לדעתך ישראל? כולם שמים אותנו. אין לי דעה בעניין. לא. אוקיי. אני חושבת שגם ישראל צריכה לקחת בזה חלק, אבל לא יותר מדי. תכף הם ברחו מפה. זה יכול ללכת רק אם המדינות הערביות מתחילים לחשוב גם על הפליטים שלנו, כמו בעיראק, הם לקחו הכל ביהודים, ולהגיד, לך מפה. לא. בעיקר בעקבות ההיסטוריה הכל כך ברוטלית ומלאת אימה שיהודים עברו בכל העולם באותם התקופות. לטענתם יש לישראל חלק בזה. אני לא יכול להגיד שיש לי דעה, אני חושב שזה פשוט, זאת הטענה המרכזית שלהם. הם הלכו, נכון? אז מה? מה לעשות? מה? חלק בבעיה, מה? רצו ללכת, פחדו, לא יודעת מה. ברור שלישראל יש חלק בהיווצרות הבעיה. יש. יש? כן. הסברנו שזכות השיבה היא האפשרות של כל פליט פלסטיני וצאצאיו לבחור אם לשוב בפועל למקום ממנו גורשו, או לקבל הסדר חלופי כגון פיצוי וכדומה. ביקשנו מהמרואיינים לומר אם הם תומכים בזכות השיבה, או אם הם תומכים בה בתנאי שמימושה יהיה הוגן כלפי כל מי שחי בארץ, או אם הם מתנגדים לה. אני נגד. הם הלכו, אנחנו לא יכולים להגיד להם לחזור במדינה,
זה לא מדינה שלהם, הם הלכו במקום אחר. כן, כן, בתנאי שהמימוש יהיה הוגן כלפי כל... בשום אופן. לא, כן, אבל זה לא כל כך פשוט. אני חושב שכן, בתנאי שיהיה פה. שזה יהיה הוגן. זה הוגן. שיהיה הוגן. ממש לא. לא, אתה לא. תודה רבה לך. אני חושב שכן צריכה להיות איזושהי נכונות בעקבות ההיסטוריה והפרה-היסטוריה של העם הזה, לקבל כל אדם באשר הוא ולנסות לפתוח זרועות ולתמוך. האפשרויות זה כן, לא, או כן בתנאי שזה יהיה הוגן כלפי כל תושבי הארץ, או... לא. לא יודעת, אני מודה שאני לא מספיק מבינה בסוגיה. אני חושבת שהנטייה שלי זה כן, בתנאי שזה לא פוגע במי שחי בישראל. אין לי דעה, אני חושב שצריכים לעשות את הדבר בצורה הכי טובה לשני הצדדים, אבל שלא ייפגעו ושיש שוויון זכויות. אני ממש לא חושב שישראל צריכה להסכים לזכות שיבה שכזו. שיהיה הוגן כלפי כולם. עקרונית, אני חושב שכן. פרקטית, אני חושב שזה לא אפשרי. אבל אפשר חלק שיבואו. לא, פשוט לא. לסיום שאלנו, אם מימוש זכות השיבה של הפליטים הפלסטינים לא יהיה כרוך בעקירה של ישראלים מהבתים בהם הם חיים, האם תתמכו בכך? כן. לא כלכלי נראה לי שדו-קיום זה אפשרי, פשוט אנחנו מיעוט של שמאלנים. זה בסדר אם הם יבואו ונגיד, אולי אפשר נגיד לתת להם אזורים, שוועד כאילו אפשר נגיד בנגב או משהו, ואז יהיה כאילו יותר תיירות בנגב והכל. אני לא חושב שצריך לחלק את זה, רק כאילו, סבבה שיהיו איתנו, כל עוד זה בקטע של שלום. לא מאמינה שזה זה לא נראה לי להסתדר. זה משהו שמאוד מאוד תלוי בכמות, תלוי בדרך. לא יודעת, אמרתי, אני לא מספיק מכירה את הסוגיה, אני יודעת שהיא מאוד מורכבת. אתם בעד? לא יודע או לא מאמין שיש אפשרות? לא לעקור. לא, אבל שתהיה זכות שיבה לפליטים הפלסטינים בתנאי שאף אחד מהיהודים הצדדים לא, בשום פנים ואופן, הם לא יהיו. זכות השיבה היא בעייתית בעיקר מבחינה דמוגרפית ולא מבחינה של עקירה כזו או אחרת. לא או לא? כן. לא. אז איפה ישימו אותם אם לא עוקרים? הרי צריכים לעקור את האנשים בשביל לשים אותם, כי אין הרבה מקום פה. לא? יש מקום? תגיד שהם מסיימים אותו במקום אחר. מקום אחר, כן. עם מדינה משל עצמם. לא, בישראל. בישראל. אבל לא עוקרים אותנו. לא, אני אמרתי שלא עוקרים אף אחד. בלי אותנו. אני אמרתי לא עוקרים אף אחד. לצד האנשים האחרים. שמה אותם לצד אבל עם ממשל משלהם לא, הם חלק מהמדינה. חלק? לא, הם חוזרים לפה, ליפו. רוצים לחזור ליפו. כל יפו זה ערבים. מה יש ביפו בדיוק? יש מעט ערבים ביפו. שזה רק קשור רק 30 ו... מעט? 20. מעט? כן, מעט. אז אתה לא היית מזמן ביפו. גירשו אותם לעזה. עכשיו חלק מהשני נגיד רוצים לחזור. חלק מהשני. וזה מסדר את העניינים. יש שלום. כן? ויש שלום? ויש שלום, כן. אז יופי. בטח. אז רגע, אנחנו זה... במקביל, ערכנו גם מחקר מדעי בו נשאלו 500 ישראליות וישראלים אותן שאלות בדיוק. התשובות מעניינות מאוד ומפתיעות בחלקן, אפילו עבור מי שמכירים היטב את הנושא. את תוצאות המחקר תוכלו לקרוא בספר שאיתן ברונשטיין אפריסיו ואלאונור מרזה כותבים בימים אלו.